פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה. בפרשה זו נותן לנו ללמוד את מצוות התוכחה. ויגש אליו יהודה. מצוות תוכחה, לומדים בפרשה, ועוד מעט נלמד בהמשכיות את העניין של תוכחה, איך מוכיחים אדם, שאדם לא יכול להוכיח בצורה מסוימת ויכול לפגוע. תוכחת, אדם צריך לדעת איך להוכיח. אמר החזון איש שבדורנו אין מי שיכול להוכיח. קשות עצמך ואחר כך תקשות אחרים. אתה יכול לבוא לבן אדם, תשמע, תשמור את העיניים ברחובות. וכי אתה שומר את העיניים? שמור שבת. וכי אתה שומר שבת? קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים. תשמור את עצמך בקדושה וטהרה, תוכיח אחרים. באותו דבר שאתה שומר, אתה יכול להוכיח. אתה לא יכול להוכיח סתם. אומר החזון איש שבדורנו אין מי שיכול להוכיח. כשאדם מוכיח מישהו, יש אנשים, באים למישהו, שמע, אתה עשית עבירה כזאת וכזאת, מה אתה רוצה להראות? שהוא עשה עבירה ואתה צדיק? הרי שאנחנו מוכיחים מיהודי, המטרה שלנו היא לא להכפיש אותו ולהפיל אותו, אלא עד רבה ועד רבה. להראות, בדיוק, לעזור לו. להראות, תתקרב לשם יתברך, תעשה מצוות, תקיים. אבל מה יעזור לך אם תבוא תגיד לו, אתה אתמול חיללת השבת, תפיל אותו. נכשלת אתמול באישה, חס וחלילה, נפלת, אין לך תקנה. תרים את הבן אדם, תעזור לו להתקרב לקדוש ברוך הוא. תדעו לכם דבר אחד, שהיום תוכחה, אדם שמוכיח אנשים, זה כמו מנתח. אם אתה לא יודע לנתח, אתה לא יכול לראות תאונה ברחוב, בוא אני אעזור לבן אדם, אני אציל אותו. מה תציל אותו? אתה מבין ברפואה? לא. לא, אני אנסה. מה תנסה? זה חיים, אתה מציל פה חיים. אתה בא להוכיח בן אדם. אני פעם אמרתי, אחד הדרשות שלי מצולמות באתר. פעם איזה בן אדם בא עם, איך אומרים פה על הגב, היה לו נשר, מצויר נשר מאחורה. נשר, גולגולת, לא יודע. קעקוע, לא יודע, איזה משהו לא, בסדר, לא בסדר. הוא נכנס לבית הכנסת, בא אליו באיזה גבאי אחד, צועק לו, מה אתה נכנס ככה לבית הכנסת? ככה נכנסים לבית הכנסת? זה לא בסדר. מאותו רגע ודאי שהבן אדם הזה לא בא לבית הכנסת. כמה הקדוש ברוך הוא בכה בשמיים, כמה צדיקים בכו בשמיים, עד שאותו יהודי ייכנס לבית הכנסת, לתפילה הזאת. ואתה בא במחייד וזורק אותו החוצה, מה אתה עושה? מה עשית בדבר הזה? רבותיי, להחזיר בתשובה זה להיות מנתח. אתה יודע לנתח, תנתח בידיים שלך. אתה לא יודע, תשתוק. תשתוק שבשקט. אתה יכול להרחיק בן אדם. אני אמרתי לכם פעם על עצמי. אני פעם באתי, התקרבתי לקדוש ברוך הוא לאט לאט. לבשתי חליפה, רציתי להתקרב, להראות כולם עם חליפה שחורה. אני באתי לבית הכנסת להתפלל, היה לי חליפה ירוקה. כמו חרגול הייתי נראה. לא משנה. לבשתי חליפה ירוקה, באתי לבית הכנסת, חשבתי, יגידו עכשיו הנה הוא בא עם חליפה, פעם בא עם ג'ינס, כולם הסתכלו עליי, הנה זה נראה כמו איזה צפרדע. צחקו. אני אומר לכם משהו, אנשים התפללו שיר השירים, אני לא אשכח את היום הזה. אדם עם זקן עד לפה, עד היום הוא סובל, לא בגללי, לא בא שזה בגללי. סובל מהילדים, סובל צרות מהאישה, בפרנסה, הכל. אני בכיתי בערב שבת, אתה עם זקן, זכית לחזור בתשובה עם חליפה, אני בהתחלה שלי. אז מה קרה? אז באתי עם חליפה ירוקה, צוחקים עליי. היה לי שרשרת עד לפה, שרשרת... היה לי חליפה ירוקה של החבר'ה של פעם, נו מה? אז אמרתי לבוא להתפלל, מה נעשה? להתפלל עם חליפה. אמרתי, יראו אותי בעין טובה, חליפה, לא ג'ינס. ראו אותי בעין רעה, לא בעין טובה. מה זה בא להם חליפה ירוקה? מה העניין את זה? ולא מספיק, זה היה לי שרשרת עד לפה, במקום העניבה, היה לי שרשרת עד לפה. חי צומח דומם, אתה יודע, חי פה שערות היה לי חי, כן? צומח, לא, חי, זה שרשרת חי. אתה יודע, את החי הזה, אתה יודע, שרשרת חי.
צומח שערות, דומם, המוח דומם. באתי לבית הכנסת להתפלל. בא להתפלל, הכל, ואנשים מסתכלים עליך, תראה, נו, אז מה? למה אתה שחזרת בתשובה, לא הייתי ככה? לכן, רבותיי, תשימו לב, אבל תראו מה קרה. אחרי שבכיתי ובכיתי ובכיתי, באתי להגיד שבת שלום לכולם. בערב שבת הם קוראים שיר השירים, אני בוכה. באתי ללחוץ ידיים להגיד שבת שלום לאנשים. שבת שלום, שבת שלום. באתי לבן אדם, עוד אחד עם זקן ככה. דרך אגב, שלא יחשבו שמי שבא לעולם הבא, מודדים לו את הזקן, כמה אתה חצי מטר, כנס לגן עדן. יש אנשים בלי זקן, גן עדן, ואנשים עם זקן עד למטה, גיני גיהינם אוכלים. זה לא אומר שום דבר. אל תסתכל על הסקנקן, אלא מה שיש בו. לא הכובע קובע ולא המעיל מועיל. רק מעשים. הנה, יהודי, שתי היהודים האלה, זה טל ועומר, מה שהם עשו בשבועיים האחרונים, תנא, אולי בדור הקודם היה עושה. אתה מסתכל עליו, תינוק שבוי. תינוק שבוי, תעשה מה שהוא עשה. לא תעשה. ודי לחכימה ברמיזה. לכן אל תשפוט שום דבר. שפטו, כבר שפטו, חליפה ירוקה, נראה, לא, הסתכלו על השרשרת, באתי להגיד שבת שלום, הוא לא הושיט לי יד, הוא תפס את השרשרת, בא להכניס לי אותה בפנים. זרקתי לו את היד, ואני אומר לכם משהו, אם לא בורא עולם עוזר לי, אני הייתי זורק את כל היהדות, ובורח מכל התורה. למה? פגעת בחבר. וקורא הרבה לאנשים. מה שאתה סבר עכשיו זה קורא. במקום ללחוץ לי את היד, להגיד שבת שלום, הוא מכניס לי כל את השרשרת, אמרתי לו, זה הבעיה שלך, השרשרת שהיא בחוץ. תסתכל, אני מתקרב לבורא עולם, אני מתקרב לקדוש ברוך הוא, לכן אני אומר לכם היום, תבוא בן אדם, יבוא עם קעקועים, יבוא עם, לא יודע, עם פרסאות, עם מה שהוא רוצה. אבל הוא בא לבית הכנסת, איך תשפוט אותו? מי אתה בכלל תשפוט? מי תשפוט אותו? אבל הוא בא לבית הכנסת. הנה, אתם רוצים הוכחה במקורות? אברהם אבינו. המדרש מספר אברהם אבינו. היה לו אוהל עם 4 פינות פתוחים. כל מי שבא לאוהל, אוכל, שותה, הכל. בא איזה אחד, כולם עובדי עבודה זרה, אומר לו, בוא כנס בפנים לאוהל, נכנס לאוהל. אוכל בוקר, צהריים, פיצות, מביאים לו מאבנר, מהטבון, מסדר לו אחלה אוכל שבעונה, סלטים, הכל בסדר. פתאום, אברהם אבינו אומר לו, תודה לאל. הוא ציפה שיודע לקדוש ברוך הוא, הוא מוציא את הפסל מהכיס שלו, אומר לו, מנשק את הפסל, אומר לו, למי להודות לזה? אמר לו, אתה לא מתבייש? מי שאמר והיה העולם, בורא עולם, איך אתה לא מתבייש? ככה וככה, צעק עליו, הלך. הוא הלך, בורא עולם אומר לאברהם אבינו, שנים על גבי שנים אני מחכה לאותו אחד, עד שהוא בא תחת כנפי שכינה, והיה לך הזדמנות, אין לך סבלנות בשבילו? אז הוא רץ, שלח אחריו שליח, תחזיר אותו חזרה, בוא תאכל לארוחת ערב. גורי לארוחת ערב, בוא תקרב. מה אתם חושבים רבותיי? להחזיר בתשובה זה קל? אתה יכול להגיד מילה לבן אדם 200 שנה לא תראה אותו, פגעת בו, בורא עולם מצווה ממך. אתה לא יודע לנתח, אל תנתח. להחזיר בתשובה זה לא דבר קל, נכון שזה זכות גדולה, אבל גם לא דבר קל. אתה יכול לזרוק מילה קטנה לאיזה מישהו נפגע ובורח מי ייתן את הדין? אתה. למה? אדם תורם ספר תורה. זכיתי, קניתי ספר תורה, קוראים בספר תורה, קניתי ספרים, לומדים בספרים שלי. אשריך. פתחת מועדון על השם שלך, ומחיילים שבת. לא ייתן את הדין? בטח ייתן את הדין. יש לי שאלה לך. בקדוש, כן. אין דבר, בשבילך אני מוכן. פתחת מסעדה. נכון. עובד בשישי שבת. כן. אתה אומר להם במפורש שאני כסף של רבע שבת לא רוצה. מותר דבר כזה? בדיעבד כן. כן? או להביא את זה לתרומה. לא צריך תרומה. בדיעבד אני שותף איתך ב6 ימים. בשבת זה החלק שלך מהשותפות שלך. אבל רק בדיעבד. אבל רואים רבותיי כמה החזרה בתשובה דבר קשה, כמה לקרב אנשים לתורה דבר קשה, אבל כמה מצוות תוכחה היא חשובה, אבל צריך זהירות. כמו שיוסף הצדיק, רבותיי, בפרשה שלנו השבוע, התגלה יוסף לאחיו ואמר להם, אני יוסף אחיכם, העוד אבי חי?
לא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. מה קרה? מה אמר להם? מה אמר להם? אמר להם, אני יוסף אחיכם, העוד אביחי? נבהלו האחים שלו, מה קרה? מה אמר להם? אתם יודעים, אחרי 120 שנה אדם יבוא לעולם הבא לקדוש ברוך הוא. הוא לא צריך להגיד לו, אתה רואה, יש פה כאן ככה וככה, מי שעשה ככה, מי שעשה ככה. הוא אומר לו, אני בורא עולם. זהו, מספיק. די. אם אני בורא עולם, מה שהיה כתוב בתורה נכון, מה שאמר לך הרב הזה ביום רביעי, שיגע לך את השכל כל יום רביעי תבוא לשיעור, זה נכון. מה שאמר לך זה נכון, למה לא פתחת את האוזניים? למה לא התקרבת? זה התוכחה, מספיק. אני יוסף אחיכם, העוד אביחי. אתם דואגים לאבא, אתם אומרים אבא, אבא שלנו מסכן, האח שלנו הקטן ירד למטה, הוא יבכה. הוא אומר לו, אני יוסף אחיכם שהורדתם אותי מצרימה, מסרתם אותי לישמעאלים, מכרתם אותי, ואבא שלי בצער 22 שנה בוכה. חשבתם על אבא שלי? אז הוא אומר, אני יוסף אחיכם, העוד אביחי, מהתוכחת שמסרתם, מה שאמרתם לאבא שלי, שאני מת, והוא בצער 22 שנה. הוא חי? זה מספיק. נבהלו אחיו, ולא יכלו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אדם יעמוד אחרי 120 שנה אצל בורא עולם. תגיד לו, הרב יאיר ביום רביעי אמר לך ככה וככה. שמעת בקולו? מספיק. למה לא שמעת? אבל הוא אמר לך דברים, וקראת הגרון שלו, והתאמץ והכל. לא בשביל עצמו, ולא בשביל הרייטינג, ולא בשביל כלום. שתעשה תשובה, שתתקרב, תפתח פתח לבורא עולם. למה לא שמעת? אוי לנו מיום הדין. אוי לנו מיום התוכחה. צריך אדם להתעורר, לא שעון מעורר. להתעורר, תתעורר. תבין, שנה שעברה היה חנוכה. לפני 2 היה חנוכה. לפני 3 שנים חנוכה. תשאל את הסבא והסבא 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 עד בית המקדש. היה חנוכה? היה. למה הדליקו חנוכה? משעמם להם? למה עשו פסח? משעמם להם? למה צמו כיפור? משעמם להם? אבותינו תלך עד אחורה ואחורה, עד איפה? כי זה תורת ישראל, מורשת ישראל. אתה לא יכול לבוא ולמחות כלום. היום תיקח, לא יבינו אותי, אבל עכשיו יבינו אותי יותר. השואה, יש אנשים שאנחנו ראינו אותם פה, עדיין פה, חיים. אתה רואה סימנים פה. שואה, עברו שואה. תבוא עוד 10 שנים, 20 שנה, נפטרים כולם. לא הייתה שואה. תבוא לבן שלו, אבא שלי אמר שהיה שואה. איך אתה אומר לא היה שואה? למה את זה אתה מבין? כי ראית בעיניים? הנכד שלך, הסבא שלך, הסבא של סבא שלך, חינך אותך לתורת ישראל, לשבת, לתפילין, לברכת המזון. מה, הוא המציא את זה מהראש קלבסה שלו? למה הוא עשה את זה? כי יש את זה. למה אתה בורח וממשיך דרכים אחרות? אשרי אדם מפחד תמיד. מה זאת אומרת אשרי אדם מפחד תמיד? אשרי אדם, מאושר אותו אדם שיש לו פחד מבורא עולם. לפחד תמיד, לא פחד, לפחד מאנשים. איך אמר פעם אחד? מי שמפחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. מי שלא מפחד מאחד, יפה מאוד, פוחד מכל אחד. רואה? וואלה, זה בא לי מאחורה, תשמע, הוא בא לי, זה נראה לי לא טוב. ראית את האוטו ההוא עצר, המזדה הזאת, ההוא יש לו קובה קסקט, מה יש לך אתה? מה קרה? ההוא הצמיד לי, זה הצמיד לי, לא יודע מה, השטויות האלה. אני קרבת אלוקים לי טוב, לא מפחד מאף אחד, אני בורא עולם. אין לי פחד מאף אחד. אני פעם, בזמן המלחמה פה, שהיית, לא שאני צדיק גדול, אבל אמרו שמה שהיה בירושלים, שאותם רשעים שהרגו את היהודים בתוך הבית הכנסת, בא לי איזה רב אחד פה באזור, לא משנה מי, אמר לי הרב יאיר, אני רוצה להגיד לך משהו, אולי צריך לסגור את המנעול כשאנחנו לומדים תורה. אמר לי, אתה כל היום יושב פה לבד, מי הערב לך שלהיכנס פה איזה מישהו ערבי, לא יערוב אותך. אולי תעשה לך, ככה אמרו לי, הנה פה מול אחד, תעשה פתח בילוט מפה. מה פתח בילוט? לא שאני גיבור גדול, אבל אם אדם מחילה מכבודכם צריך למות,
גם בשירותים הוא ייכנס, קבל דום לב וימות. ככה אני מאמין ומבין. אבל אם אדם קרוב לבורא יתברך, לא שאלה הצדיקים לא תבינו נכון, היו צדיקים קדושי עליון, הם הלכו כפרה, אשכול, כתוב בשיר השירים, אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי, אל תקריא אשכול אלא איש קול, איש ראשי תיבות אדם ירא שמיים, איש שהכל בו הולך כופר, כפרה על עם ישראל. זה מה שאנחנו אותם צדיקים. אתם יודעים מה זה תפילין? וראו כל עמי הארץ כי שם השם נראה עליך ויראו ממך. הגויים צריכים לפחד, רואים אדם עם תלית תפילין. היה מלחמת יום הכיפורים, מסופר היהודי אחד נכנס, היה בגבול סוריה, הניח תפילין, שם תלית, היה איזה ערבי אחד לאחור, עשה לו אורפה עידק, כן? היה לו תרים את הידיים, אז הוא בא להרים את הידיים, מסתובב אליו ככה, הוא זרק את הנשק והרים את הידיים. מה קרה? הוא הניח תפילין של יד, והחזיק אותם ביד, זה ראה, חשב שזה טיל, הוא יורה לו טיל של יד, פחד ממנו. למה? ראו כל עמי הארץ כי שם השם נראה עליך ויראו ממך. פוחדים מיהודי, למה? כי הוא בן של מלך. מה יש לפחד? אתה בן של מלך, אתה מקיים מצוות, מה אתה מפחד? אומר הכתוב, פחדו בציון חטאים. אם אדם פוחד, פחדו בציון, יש פחד, זה חטאים, זה מעברות. אין לך מה לפחד. לא מצליח לפחד שום דבר. מה אתה מפחד? לא אמרתי שעכשיו אדם יבוא יגיד, אין כמוני סוספוני, וייכנס עכשיו לגוף של הריות, יגיד יאללה בוא נשחק ששבש. לא על זה דיברתי. אדם לכתחילה לא יכניס את עצמו לצרה, ולא לשום דבר שמסוכן שיכול להביא אותו לבעיה. אבל בעיקרון, אדם שמחובר לתורה וליראת שמיים, אין לו פחד. הזוהר הקדוש אומר, מן דאחיד באורייתא, לדחיל מלעב את התאה. מי שמחזיק בתורה, אין לו פחד, לא מהעליונים ולא מהתחתונים. אפילו ממלאכים אין למה לפחד. רבי שמעון בר יוחאי, ראינו בזוהר הקדוש, שאותו מלאך ירד ורצה להחריב עיר שלמה. אמר לו רבי שמעון, לאן אתה הולך? אמר לו להחריב את עיר פלונית. אמר לו, מי אמר לך? אמר לו בורא עולם. אמר לו, תגיד לו, לך לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, רבי שמעון נמצא בעולם. הלך אליו, אמר לו, מה חזרת? אמר לו, רבי שמעון אמר שלא. אמר לו, תגיד לו, גזרה בשמיים שצריכים אותו עיר לחרב חס וחלילה. ירד למטה, ראה אותו רבי שמעון, אמר לו, מה אתה עושה פה? אמר לו, בורא עולם, אמר שאין מה לעשות. אמר לו, אם תחזור לפה עוד פעם, אני אגזור עליך שלא תזוז כל החיים שלך מהמקום. רואים צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כשלא תחזור אף פעם למעלה, זה הזוהר הקדוש אומר. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. כשהצדיק גוזר, השם מקיים את הגזרה שלו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, זה נכנס לבית הסוהר, דוגמה. זה נכנס לבית הסוהר, והצדיק אמר, לא ייכנס, מבטל. זה יכול לבטל. צדיק גוזר, השם מקיים. הקדוש ברוך הוא נתן גזרה בשמיים, והצדיק יכול לבטל. אבל צריך הרבה זכויות, הרבה תפילות. היום היה זאת חנוכה, יום של תפילות, כל השעות, כמה שעות היינו פה אני והבן שלי, שיהיה בריא, דניאל, והתפללנו על עם ישראל, וקראנו הרבה תפילות והרבה. למה? זה זמן. בזאת חנוכה, זאת, מה זה בזאת? גימטריה 408. צום, גימטריה 136. כל, גימטריה 136. ממון, גימטריה 136. תחבר ביחד, יוצא 408. בזאת יבוא אהרון לקודש בפר בן בקר. אם אדם בא בצום בהכנעה, בקול, בתפילה, נותן צדקה, מבטל רוע גזרה. מעבירים רוע גזרה. מה זה מעבירים? למה לא מבטלים? מעבירים אותה על הגויים. פעם סיפר לי הרב שמואלי שיחיה יהי רצון שהוא עוד מעט יבוא בעזרת השם. אמר לי שפעם הרב כדורי קרא לו, אמר לו, יש גזרה על אילת, העיר אילת, שיש שם רעידת אדמה. אתה זוכר את זה? כן, כן, אז הם הלכו לשם. הם הלכו בהליקופטר וקראו את הפתאום הקטורת בארבע כיוונים של אילת. אחרי שבוע היה רעידת אדמה במצרים.
למה? מעבירים את רוע הגזרה ולא מבטלים. מעבירים אותה על הגויים. למה? צום כל ממון. אדם שעושה שק ואפר, מתפלל, בוכה, תחנונים מדבר שיכול לבטל הכל. כל גזרות קשות רעות, הכל יכול לבטל. רק רחמנא ליבא בעי, הקדוש ברוך הוא בוכה ליבות וכליות. יענו, מה אתה רוצה? להרוויח את כמה דקות האלה? לנצח פה כמה דקות וזהו, ואחרי אתה עוזב אותי? אני רואה את הלב שלך, רחמנא ליבא בעי. מה אתה מתכוון באמת? זה אני רואה. הגמרא, רבותיי, מסכת חגיגה, דף ב' עמודה ב'. רבי אליעזר היה מגיע לפסוק במדרש רבה שהיה אומר, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מה יוסף קטנן של שבטים היה אומר, היה מגיע לפסוק, היה בוכה, מה תוכחה של בשר ודם? תוכחה של בורא עולם על אחת כמה וכמה. שאני אדם בשר ודם כמוכם, מוכיח אתכם, אני מוכיח גם את עצמי, וכולנו עושים תשובה. אבל שהקדוש ברוך הוא יעשה לך תוכחת, מה תגיד? מה תענה ליום פקודה? זהו, נגמר הסרט. אתה משאיר את הגוף הזה פה, למטה, והנשמה עולה למחצבתה, ואתה מול בורא עולם, פנים מול פנים, מוסר דין וחשבון, מה תגיד? זהו. מה הבאת איתך? תורה מעשים טובים. אמרתי פעם למישהו, היה פעם באיזה עיירה בית עלמין שהיה שם כתוב ככה, פה נקבר בין 2, פה נקבר בין 4 שנים, פה נקבר בין 6 שנים, פה נקבר הכי הרבה בין 15 שנים. בא איזה רב אחד אמר, מה, היה מגפה בעיר? בעיירה? אמר לו, לא, פה אנחנו מונים את השנים שבן אדם עסק בתורה ובמצוות. זה כל החיים בזבז, כלום, החיים שלו אבל, כי גז חיש ונעופה. זה חי 2 בתורה, בקדושה וטהרה. זה חי 4 שנים, 6 שנים, 15 שנה. ימי שלותנו בהם 70 שנה. רוב האנשים חיים 70 שנה. אם בגבורות 80 שנה. רובם עמל ועוון, כי גז חיש ונעופה. פתאום אדם מתעורר, מה אני בן 80? מה אני בן 90? כי גז חיש ונעופה. מה רואים רביעי לרביעי? זה מירוץ, רביעי לרביעי. מרביעי לרביעי. הנה, שבוע שעבר עשינו תיקון, 7 הקפות, עבר יום רביעי, שבתות עוברים, חנוכה נגמר. עוד לא הספקת להגיד ג'ק רובינזון, לא הספקת להגיד תנר רג'ון. כן, נגמר חנוכה, נגמר. עוד מעט פורים, תראה מה, אני אומר, עוד פעם, חצי שנה לפני צעקתי, אלול. מה אלול? איזה אלול? חביבי, אתה עוד מעט פורים, תראה, אתה זוכר את הפורים שעבר? לא משנה, הכל בסדר. הפורים הזה יהיה שונה בעזרת השם. איתי, אתה איתי ביחד. אמרנו. כן. אמרת שאתה עבר לבן שלך, כאילו לפני 9 שנים עבר היית בבר מצווה. הנה, 2 עבר לפני, יעקב אומר לי, מזכיר לי, לפני 2 היה בר מצווה, חגגנו, עבר, הנה, יש לו 15. מה זה? הזמן עובר, רבותיי, ואנחנו מפסידים את הזמן. השעון מסתובב, הזמן הולך, עוזל. פתאום אתה מתעורר, בין 90 שנה, בין 80 שנה, עומד מול בורא עולם. מה עשית בעולם הזה? אכלתי אצל פרוק. טל. אכלתי בשר ללא הפסקה, בהרצליה. תגיד לך, מה עם השבת? כמה שבת שמרת? וואלה, בלי כוונה, איזה 1, 2, אתה יודע, ככה. השתדלתי. הלכת תפילין? כן, תחנה מרכזית, זה לחבדניק שם, אתה יודע, כן. לא, מה קורה? לא עליך, אני מדבר באופן כללי. לא עליך. אני אומר, תבוא תגיד, הלכת תפילין? כן, בלי כוונה בתחנה מרכזית שם, הניחו תפילין, פעמיים, ומי שם לאן הוא הולך? לפייס. מפעל הפייס. הפייס. זה ככה זה בהרצליה, זה כן, מה לא ככה? זה באמת שם חב"ד בהרצליה. כל מקום יש חב"ד.
זה מפעל הפיס? מי שם הולכים לפיס? אתה רואה מה זה? כן, אבל מה ככה, אני אומר ככה, הוא מחלל שבת, שהוא מניח תפילין הוא בא לפיס. הוא מחלל שבת, מה הוא אומר? נו, איפה המכה ריבונו של עולם? הוא לא אומר את זה, למה? מדיל ויעבור, מדיל ויעבור. והוא רחום וכפר עוון. למה? ואדם, רבותיי, לא צריך לשמור שבת או להניח תפילין על מנת לקבל פרס. כתוב בתנא באבות אומר, והווה משמש את הרב שלא על מנת לקבל פרס, ויהיה מורא שמיים עליכם. אדם, רבותיי, כמה אנו סותרים את עצמנו. כמה אנו סותרים את עצמנו, מה נענה ליום פקודה. אתה יודע, אתה בא לבן אדם, טל, לא עליך, אני מדבר איתך, לא אישי, אל תיקח את זה אישי. לא, יש פה עוד אנשים, טל. לא יודע למה, נדבקתי עליו, מה לעשות? אתה רוצה עומרי? עומרי, יאללה, עומרי. עומרי, אני בא אליו עכשיו, חבל על הזמן. בוא נעשה לשיר, את כולם. עומרי, לא, אני באמצע דרשה, אתה יודע. עומרי, אתה יודע, אומרים, הון ועושר בביתו, וצדקתו עומדת לעד. מה הפסוק אומר? אומר אדם, בהתחלה התחיל עם דירה סחורה, דירה ככה וזה. אומר, הון ועושר בביתו, החליף סלון, החליף אוטו, התקרב, הכל. הון ועושר בביתו, וצדקתו עומדת לעד. את הצדקה הוא משאיר, 10 שקלים, 50 שקל. זה הון ועושר, אומר, למה? את הצדקה, הון ועושר בביתו, תעלה את הצדקה. הצינור סתום, הצינור. פעם אמר לי מישהו, לא התחזקתי ממנו, נכון, אומרים מעשר כדי שתתעשר. אמר לי איזה בן אדם, ממש אני התחזק ממנו. והוא לא במצב כאילו כלכלי מי יודע מה. הוא כל מעשר, נגיד מגיע לו משהו, 1,500 שקל, 150, אומר לי, הרב זה שלך. אין לו, לא תגיד לי, יש לו, תגיד, אולי הוא גם פטור ממעשר. זה שלך. אז באתי לו, באשריך ואשריך ערכך, אתה יודע מה אומר לי? אומר לי, על מה? למה זה שלי? איזה אמונה אותי? זה שלי? זה דרגה. אשרי עם ישראל. אשרי עם ישראל. היה את אריאלה במפעל הפיס, שהיא התקשרה לבחור דתי. כן. אז הוא אמר לו, אני רוצה לבשר לך שקיבלת עכשיו 100,000 שקלים. כן. היא אומרת, מה אתה תעשה בזה? 10,000 צדקה. הוא אומר לי, קודם כל אני אעזור לאנשים, משפחות זה, אבל 10 מזה זה צדקה. אמרת לו, באמת? הוא אומר, כן, יש פרסומת ברדיו. אתה יודע שפקיד בבנק, הוא אומר לה, זה לא כסף שלי. יפה מאוד. הוא אמר, זה לא כסף שלי, זה כסף שלי. אז אני אומר לך משהו, רוני, פקיד בבנק, פקיד, מה זה פקיד? מופקד על הכסף. אז איך, מה לא אומרים על זה? הוא יושב בבנק. עם הצינור. כן, הוא בא, כמה אתה רוצה? תעביר לי 2 מיליון, אין בעיה אחי. 2 מיליון. תוציא לי 200,000. אמר לו כפרה עליך, הכל בסדר. מה זאת אומרת? מה, אתה משחרר 200, 2 מיליון? למה זה שלי? מה זה פקיד? מופקד, אתה מופקד, זה לא כסף שלך. חביבי, שחרר, זה לא שלך. גם אדם מקבל 1,000,000 או 100,000 מעשר של בורא עולם לתלמידי חכמים לשיעורי תורה. זה לא שלך. זה לא, אני דואג לו 3,000, 1,500, זה לא זה. מעשר זה מעשר. לא צריך להיות עין צרה גם במעשר. אדם נותן מעשר, צריך להיות שמח. למה? אחד אמר לי פעם, אני עשיר. למה אני עשיר? הלוואי שאני אתן למס הכנסה 100,000 בחודש. למה? אם אני אביא 100,000 למס הכנסה, כמה אני מרוויח? אז אם אתה נותן מעשר שמן, תשמח שאתה מרוויח הרבה. תשמח. אם מבקשים רבותיי מהאדם ללמוד קצת כל יום, מתרשל, בוא תלמד תורה, בוא לשיעור תורה, חצי שעה, שעה, שעתיים, בוא תלמד. לא, תשמע אחי, יש לי פה פגישה, יש לי פה פעם היה לי איזה מישהו פה, הוא היה פעם בשיעור, לפני שבועיים הוא בא לפה, לא משנה מי הוא, היה סוכן ביטוח, עובד בחברת ביטוח. אמרתי לו, אתה רוצה ברכה בעבודה? כל יום רביעי תבוא לשיעור. אמר לי, המצב שוקו, המצב על הפנים, שוקו, לא משנה, שוקולטה, קפה הפוך. מצב לא טוב.
תבוא לשיעור כל שבוע, תראה יהיה ברכה והצלחה. אבל מה, יום רביעי אתה לא עוזב? הוא אמר לי, לא עוזב, ככה אין לעבודה. הוא התחיל לבוא שיעור 2-3, פתאום נעלם. אמר לי, מה שאמרתי לך את זה, נהיה לי עבודה. אמרתי לו, מה עם בורא עולם? אמר לי, תשמע, יש לי פגישות. כן, כן. בוא נאחל לו שיחזור לבד השם. אמן, הוא חזר לשבוע-שבועיים, עכשיו הוא עסוק. היום שלחתי לו הודעה, אתה בא לשיעור, אומר לי מאזן. מה זה מאזן? סוף שנה. זה לכם דבר אחד, מה המאזן שלך עם בורא עולם? בדקת את המאזן שלך? את המאזן שלך עם בורא עולם בדקת? מה למדת כל השנה? בדקת? כמה תפילין הנחת? מה לשון הרע? בלמת? עשית? ויאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. אומר הזוהר, בואו נעשה חשבון של מקום, חשבון של מצווה כנגד הפסדה. עשית עבירה, מה הפסדת? קנית עכשיו זמן כזה, שעה אתה יושב לומד תורה. אשרי עם ישראל, אשרי שביתך עוד לא חסר, יושבים לומדים תורה, לא עושים עבירות, לא מדברים לשון הרע, לא רכינות, מברכים, קדושה, טהרה, מחשבה טובה, מצרף השם יתברך, מצרף למעשה. כמה אתה צריך לשמח שזכית להיות תחת כנפי השכינה? אומר שלמה המלך, אנחנו עמלים והם עמלים. הם עמלים לחיי העולם הזה, ואנחנו עמלים לחיי העולם הבא. עמל, אתה רוצה? בצימוני נתברמת את כל כולי רוצה לתת בחדר ליבי ומה שבי תמיד נסתר את חומות ליבי ומה שבי תמיד נסער ני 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 בחיפוש מתמיד בשלו בכיוון האור במשלו בכי חרישי זה סיפור אישי על אמונה מחפש אצלי דרכי שלי כנפי שכינה וככל שזו הדרך את נפשי אני יודע אהיה לי למעני וככל שתלך בה נחמה אני שומע שמה מעני אלוקיי כל יום כל רגע נשמתי מתחננת קבלת תפילתי בקשת מאוד הדרך ארוכה ומפותלת היה לי למעני קח אותי מתוך החושך אל האור ואל החופש שמעני קח אותי מתוך החושך אל האור ואל החופש שמעני אני מול בורא עולם מספורים ימיו של אדם ואני כולי במסע לילי אל הבא ורבים
כמותי, מבקשים איתי עכשיו את התשובה. כולם לעם בתשובה, בתוך השפע והטוב לא יכול לרגע לעשות כל סיפור חיי, כל תפילותיי לאלוהי ועמוק בלב עוד הכל כואב אתם עדיי, וככל שזו הדרך את נפשי אני יודע היה לי ככל שתלך בה נחמני שומע שמעני אלוקי בתוך הנפש תפילתי עוד מתקבלת שמו על ביתי בקשת מאוד הדרך ארוכה ומפותלת היה לי למענה קח אותי מתוך החושך לירושלים עיר הקודש שמה ישראל תחתוך את זה, כן? אני רוצה שתביא את זה ליוטיוב. כוכב נולד. צדיק נולד. זה מכל הנפש, נפש רוח נשמה. הרגשנו. יאמרים. גם חירק על עצמם. נמסנו פה על הכיסא. ברוך השם, ברוך השם. נסיים בדבר אחרון. הבן איש חי בספרו עוד יוסף חי מביא על הפסוק בקהלת שמח בחור בילדותיך וידיבך לבך בימי בחורותיך והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך ודע כי על כל אלה יביאך אלוקים במשפט. אומר שלמה המלך, הבן איש חי אומר בשלום שלמה המלך שמח בחור בימי בחורותיך ויטב לבך, תעשה מה אתה רוצה, קייף, לפלף, חפשי, תעשה מה אתה רוצה, גלגל, הכל בסדר. אבל דע כי על הכל השם יביאך במשפט. דע שאתה צריך לעמוד לפני כל דבר, לפני בורא עולם. אומרת הגמרא מסכת יומא דף כ"ג, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. יענו אדם הלך ברחוב, פגע בו מישהו, טל? פגע בו איזה בן אדם, אומר לו תשמע, אתה יודע אם התעסקת? מושך אמברקס, יוצא בחוץ, פותח את החולצה, בוא'נה אחי, עשית טעות, אתה לא יודע מי אני, אתה לא יודע מה אני. מי שאל אותך מי אתה, מה אתה, כלום, הכל בסדר. אבל הוא שותק. כל הגמרא אומרת במסכת יומא, דף כ"ג, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, מוחקים לו כל העבירות, תוותר. אתה מוותר, מבטרים לך מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה ראשי תיבות מקם. אדם ששר שירים, יש מקם, מקם בהיית, מקם חג'אז, כל מיני מקמים, זה ראשי תיבות מידה כנגד מידה. אדם באותה מידה שמודד, בה מודדים לו. יש מציאות שאדם מודדים לו באיזה מידה מסוימת, בא, מראים לו סרט, אומרים לו, אתה רואה? זה עשה ככה וככה. מה אתה אומר? תכניס לו 20 שנה בית סוהר, תן לו גיהנום. אומרים לו, כן? אתה השחקן הראשי. ואז מה? באותה מידה שאדם מודד, בה מודדים לו. אז מה קורה לשופט? מסכן. מסכנים. אם אדם, הרי מידת אברהם אבינו זה להיות רחמן. רחמנים בני רחמנים.
חוץ מזה, מערכת המשפט של היום, הנה אני מצולם. לא פרי. זה לא משפט. למה? אני אגיד לך למה. שמע טוב, אתה רוצה לתת זכאי? תביא את ססי גז. מה זה שטויות האלה? גם לא. לא, אני שואל שאלה. תביא את העורך דין ההוא. לא יודע, העורך דין שליטה, העורך דין שליחתה, לא יודע מי זה. תביא את העורך דין הזה, אתה רוצה זכאי. למה? לא, עושים לו חשבון בבית משפט. מה זה עושים לו חשבון? בן אדם עשה טעות, שלם על הטעות. מה זאת אומרת? תביא עורך דין טוב. אצל בורא עולם אין מסע פנים. מה מגיע לך תקבל. בין לטוב בין למוטב. אבל פה, לא, תביא עורך דין טוב. עסקת טיעון. מה זה עסקת טיעון? תודה במה שעשית, אני אסדר לך את העניינים, אל תדאג. מה זאת אומרת? ועוד דבר אני רוצה להגיד. אדם עכשיו עשה עבירה. בא עם במערכת המשפט, רצחת 25 שנה בית סוהר. טוב, אשתו מה אשמה? הילדים שלו מה אשמים? אמא שלו, אבא שלו מה אשמים? לא, הוא רצח 25 שנה בית סוהר. מה עם המשפחה שלו? מה עם האחים שלו? כולם סובלים. אצל הקדוש ברוך הוא, אם אדם לא מגיע לו לסבול, דקה לא יסבול. אתה רואה, אלי, אתה שומע אלי? אתה יודע, אם בן אדם, כמו יוסף הצדיק, ויריצו מן הבור, ויגלח ויחלף בסמלותיו. אחרי 2 דקה לא אחרי, ויריצו מן הבור. מה יש להריץ אותו? קח אותו מהבור לאט לאט, אלא 2 ולא יותר. כבר מסיימים. 2 ולא יותר. דקה אחת לא יותר. אין יותר איסורים יותר ממה שמגיע לך. כתב הרמב"ן בשער הגמול, אם היו מראים לאדם עוונו ותשלומו אחרי 120 שנה בשכר גן עדן של דקה אחת, היה מוכן לסבול כל חייו איסורי איוב. למה? אני מוכן לסבול הכל, תן לי את הגן עדן, תן לי ליהנות מהגן עדן. אחד אומר, עזוב אותי מגן עדן, תן לי עכשיו, תן לי לחיות, תן לי וילה, תן לי הכל. אחרי שהוא נפטר מן העולם, מראים לו מה זה העולם הזה, כלום. 70 שנה עבר את אותם הכי שחורים שבעולם. אבל בסוף יש אור. האור הזה הוא נצחי. נצח נצחים, מה יהיה איתך? פעם הרב אמנון יצחק אמר, שליטה. אמר גיהנום, מה זה גיהנום? אמר, האש הכי גדולה כתוב, פה, בעולם הזה, מה יהיה השמש? פי 60 גיהנום. הוא אומר, אני לא אומר לך שמש. קח גפרור, שים אותו מתחת ליד שלך, חצי דקה אתה נשרף, לא יכול לסבול. גפרור אתה לא יכול לסבול, שמש אתה רוצה לסבול? אבל מידה רעה, מידה טובה, טובה ממידה רעה פי 500. אדם שעושה תשובה, אדם שעושה תשובה, אדם שעושה מעשים טובים, פי 500, הדברים שהוא עושה פי 500, יותר טובים ממידה רעה. רואים מכאן רבותיי, ואהבת את השם במהלך הפרשה, שיעקב אבינו נפגש עם יוסף הצדיק ומחבק אותו. יוסף הצדיק מחבק את אבא שלו, לא ראה אותו שנים. מה עשה יעקב אבינו? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה רצה לעבוד בזה? שאני אוהב את הבן שלי ולא ראיתי אותו שנים, אבל האהבה שלי אליך ריבונו של עולם יותר גדולה. קודם כל שמע ישראל, אחרי זה אני מתייחד עם בורא עולם, אחרי זה עם הבן שלי. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בשני יצריך, ובכל נפשך, אפילו נותן נשמתך, ובכל מאודיך, זה הכסף. בכל מצב תאהב אותו יותר מכל דבר שבעולם. והיו הדברים האלה אשר הולכים צווך על לבביך, ושילנתם לבניך ודיברת בם. תחנך את הבנים שלך, תגדיל תורה ותאדירה. הכל בסדר, זה התקן מסור. כן, הכל בסדר. גם טוב. גם בסדר. זה ביוטיוב. בלי נדע. רואים רבותיי בהמשך את מידותיו הנאצלות של יוסף הצדיק. לא רק שהוא לא פגע באחים שלו, ויכלכל יוסף את אחיו ואת אביו לחם לפי הטף. בזה אני מסיים רבותיי. תראו מידת יוסף הצדיק. אם אדם, אומרים אין דבר יותר גדול מנקמה מתוקה. אדם שיש לו הזדמנות לנקום על מה שעשו לו. יוסף הצדיק השליך אותו לבור,
שמו אותו בארוחת הישמעאלים, והנה ההזדמנות שלו להכות באחים שלו. הוא לא רק שהוא לא מכה באחים שלו, נותן להם פרנסה ומחלקל אותם לפי הטף. זה מידת יוסף הצדיק. השם יתברך יעזרנו על דבר כבוד שמו, איתה בינינו ביניכם אהבה, אחווה, שלום ואהוד. נקבל לפני משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.